משחק מאוד מאוד קשה, נגד יריבה שהיא רוצה גם, כמונו רוצה להתקרב לחלק העליון. זה משחק מאוד חשוב, אנחנו באים עם משחק קשה באירופה, אבל אנחנו חוזרים לליגה, שזה באמת הלחם שלנו, ואנחנו צריכים לעשות את הכל כדי להשאיר את הנקודות בסמי. כן, משחק לא פשוט בכלל, במיוחד אנחנו בתקופה שהיא קצת עמוסה, אז המשחק הקרוב הוא נוגד הפועל באר שבע. אנחנו נעשה הכל כדי לנצח, להביא מעצמנו את ה-100%. נגעתי בזה גם במשחקים שלנו באירופה, גם עכשיו מול רן בחוץ, מול ויאריאל בקפריסין. המשחק האחרון שלנו בבית היה מול פנאתינייקוס עם 30,000 ירוקים, שזה עוד שחקן על המגרש. לנו זה מאוד קשה, אבל זה המצב. גם מחר זה לא יהיה פשוט. במשחק כזה, בכדורגל הישראלי, מכבי חיפה מול הפועל באר שבע, זה לא עוד משחק, אבל לבוא מול יציעים ריקים, זה לא כיף, זה לא פשוט, אבל מה לעשות, זה מה יש. אנחנו יודעים שהפועל באר שבע היא קבוצה חזקה, וזה גם המשחק הראשון שלה מאז תחילת המלחמה. אנחנו באים ממוקדים ורוצים להביא את השלוש נקודות ולנצח את המשחק. כן, אנחנו בתקופה מאוד מאוד עמוסה, אנחנו נגעתי בזה לפני המשחק מול רן, שאנחנו משחקים חמישי, ראשון, רביעי בספרד, ראשון ביתר ירושלים, ושוב יוצאים ליוון. יש לנו 9 משחקים ב-30 יום, שזה משהו, אני לא יודע שאם היה דבר כזה בישראל, אז אנחנו נשתמש בכולם, אני מאמין פה בכל שחקן, ברור שאנחנו רוצים שזה ייראה תמיד כמו שאנחנו רוצים, ומחר אנחנו חוזרים לליגה שלנו, ולפני שאנחנו מסתכלים קדימה, אנחנו קודם כל חוזרים לבית שלנו, אנחנו צריכים לעשות הכל כדי לנצח.